היום ה-16/5/2011, אנחנו בביתו של רן אלדמה בגבעתיים, רחוב אחדות העבודה 9. רן, השאלה הראשונה, איפה נולדת ומתי? נולדתי בעצם במקום שאנחנו יושבים עליו. נולדתי כשהיינו כבר בבית, בביתנו, בשכונת בור. שכונת הפועלים הראשונה בארץ ישראל. סליחה, כשיזיז את הרגליים אחת מהשנייה. כן. זאת אומרת שאתה אומר שגרת בבית שנבנה על המגרש הזה? על המגרש הזה. הבנתי. וזה באמת מעלה את השאלה, ראינו שכתוב שם בית אלדמה. מה זה בית אלדמה? נבנו בתחילה בתים זהים לפי תכנונו של האדריכל ברלין, שתכנן את צורת הבתים. אבא היה אז רווק. והוא הודיע לוועד, לוועד השכונה, ביקשו לוועד גדול ויקדיש אותו לציבור. והוא באמת בנה בית אחר לגמרי, אפשר לקרוא לזה במושגים של אז וילה, ובבית הזה היו כל הפגישות, כל הסמכות, כל האירועים של שכונת בורחוב. זה היה מרכז התרבות של שכונת בורחוב. מה אבא שלך עשה? אבא היה מורה לציור וסרטוט בגימנסיה הרצליה. ואחד התחביבים שלו המרכזיים היו להביא את הציבור לשמחה. הוא גם היה זה שקיים את הקרנבל הראשון בפורים בתל אביב. זה לא אגדתי. לא. ב-1912 עם תלמידי הגימנסיה. הוא אסף את תלמידי הגימנסיה, ביקש מהם להביא מהבית בגדים צבעוניים, ואם יש להם בגדי פולקלור, ועשה איתם תהלוכה של תמונות מהתנ"ך. הדבר מצא חן בעיניו של דיזינגוף, ראש העיר. הוא קרא לאבא, אז אבא עוד היה אייזנשטיין, לא אלדמה, ואמר לו שאפילו העירייה מקציבה תקציב מיוחד לקרנבל, שיעשה כל שנה קרנבל בפורים. וטוב, ברור שבשנות המלחמה מ-14 עד 1918 לא היו קרנבלים, אבל אחר כך, בשנות ה-20, חודשו הקרנבלים ונמשכו כל הזמן. ב-1932 אמר דיזינגוף, אמרו פרנסי העיר בעצם כולם, תהלוכה כזאת יפה בפורים ואין לה שם עברי. ואז עשו מכרז על הצעת שם עברי לתהלוכה. הציעו כל מיני שמות, י"ד ברקוביץ' הציע עד דלא ידע, מהפסוק חייב אדם לסומי בפוריה עד דלא ידע בין ארור המן וברוך מרדכי. ומאז קראו לזה עד לא ידע. ושוב, הדלויאדות נמשכו עד 1935,
כי ב-36 כבר היו מאורעות בארץ, ואי אפשר לקיים תהלוכות. אני חוזרת, מאיפה אבא שלך נולד בארץ, או שהוא הגיע משהו? אבא נולד באוקראינה, בברדישב. ולמד אחר כך באוניברסיטה זה הספר הזה? כן. על דאגה ועל דמה, איזה יופי. אני יודע איפה זה כתוב בפנים? חלה, אני רואה אותך במצלמה. לסגור? לסגור את המצלמה? בוודאי. כן. איפה אבא שלך למד? אבא למד באוניברסיטה, באקדמיה, באודסה. שם הוא למד אומנות, ציור בעיקר, כי הוא גילה כישרונות לציור בבית, צייר דודו. והמליצו שישלים את לימודיו באוניברסיטה. ומתי הוא עלה לארץ? איך הוא עלה לארץ? איך הוא עלה? זה הסיפור. אבא לא ידע שום דבר על המתרחש בארץ ישראל עם העם היהודי, על תחילת הבנייה בארץ וכל הדברים האלה. והנה כשהוא היה באוניברסיטה, חנה מייזלי, שליחת המוסדות היהודים מכאן, אספה את הסטודנטים היהודים וסיפרה להם על בורחוב והזמינה אותם להרצאותיו של בורחוב. ההרצאות האלה של בורחוב על תהליך הבנייה בארץ ישראל, הציונות המתרקמת, השפיעו על אבא מאוד והוא החליט שהוא צריך לעלות ארצה, לנסוע לארץ ישראל. הוא הודיע להוריו שהוא מתכונן לנסוע לארץ ישראל והם השתדלו למנוע את זאת ממנו, אבל הוא אמרה את פיהם ויום אחד ארז את החבילות, את הפקלח ויצא לארץ ישראל ב-1906. כשהוא בא לארץ, דבר ראשון, הניח את החבילות במלון של חיים בורך ועלה ברגל לירושלים. תעצור שנייה. זהו, הוא הגיע לירושלים, מה עושה בירושלים? בדרך חזרה מירושלים הוא עבר ליד קבר רחל וראה ערבי מסייד את הקבר ועשה את זה בצורה רשלנית ולא טובה. הוא ביקש ממנו את המברשת והוא הראה לו איך צריך לסייד ולצבוע. כשהערבי ראה את פעולתו, הוא אמר לו, אתה עושה את זה מצוין, תמשיך לעשות את זאת. וזאת, כפי שהוא כותב, הייתה עבודתו הראשונה בארץ ישראל ללא קבלת שכר. את הכסף קיבל אותו ערבי. כך הוא התחיל את חייו בארץ ישראל. והוא נשאר איפה? בכנרת? מה? והוא נשאר שם? כן, אני נשאר מאז, הוא לא עזב את הארץ. ב-1907, שנה לאחר מכן, פגש אותו דוקטור בוגרצ'וב, שהיה בהנהלת הגימנסיה, פגש אותו ברחוב ואומר לו, שמעתי שאתה למדת אומנות וציור באודסה ואני רוצה שתבוא לגימנסיה ללמד
אומנות. הוא אמר כך, כן, אבל אני לא יודע טוב עברית, הוא אמר, אין דבר, התלמידים ילמדו אותך עברית, ואתה תלמד אותם אומנות. מאז הוא היה בגימנסיה, עד צאתו לגמלאות. ובדרך כלל בגימנסיה הוא היה תמיד בראש המתכננים של הטיולים, האירועים, כל הדברים המשמחים בגימנסיה. מתי הוא התחתן? ב-1922 הקימו את שכונת בורחוב. ושכונת הפועלים הראשונה בארץ ישראל. והוא היה אחד מאלה שיזמו את הקמת שכונת הפועלים. ולכן גם צירפו אותו על אף היותו רווק. והוא הודיע לוועד שהוא בונה בית מיוחד גדול, והוא יקדיש את הבית לציבור. בבית הזה באמת היו כל הפגישות, כל המסיבות, כל האירועים של שכונת בורחוב. באחת המסיבות שהיו ב-1923 בפורים ניגשה אליו לאה מירון, שהייתה מנהלת משק הפועלות שהיה ליד שכונת בורחוב, ואומרת לו, תראה חביבי, אתה לבד בבית הזה, ואצלנו הבנות ישנות באוהלים שהרוח מפילה את האוהלים, הגשם מצליף עליהם. בוא נכניס את הבנות לישון אצלך בבית. למחרת כשהוא חזר מעבודה, הוא רואה בחורה יפהפייה, צעירה, מנקה את החלונות. הוא שואל אותה, מה זה? אז היא אומרת לו, מה זאת אומרת? אנחנו גרות פה. המנהלת אמרה לנו שמהיום אנחנו פה. מי אתה? היא שואלת אותו. אז הוא אמר, נדמה לי שהבית הזה שייך לי. אבל הוא ירד מיד לגור במרתף, והבנות גרו למעלה בבית. למעלה משנה. הוא היה במרתף, אבל כשהבנות יצאו וחזרו למשק, אחרי שבנו להם צריף למגורים, אחת מהן נשארה בבית, וזאת אמא שלי. זהבה יהודילביץ'. ב-1925 הם התחתנו, ב-1926 אני נולדתי. וכך התחילה משפחה, על אף הקמת משפחה, השמחות נמשכו. כל יום שישי בערב היו מתאספים בבית אצלנו, שרים ורוקדים, ואני הייתי ישן מעבר לקיר. שנתיים אחריי נולד אחי גיל, ו10 שנים אחריי נולדה אחותי דיצה. זה לא מפליא, השמות שלכם, בתוך בית כזה שמח. כן, שמות שמחים. יש לי שאלה קודם. אמרת שהקבוצה שהקימה פה את שכונת בורחוב, כמה היא מנתה? כמה אנשים היא מנתה? היו כ-90.
אבל בתחילה בנו רק 22 בתים, מכיוון שלא היה כסף ליותר. אז בנו רק 22 בתים, וזאת ההתחלה. סולל בונה. מי מימן את זה? בדרך כלל התושבים, אבל כאן קרן הקיימת כבר עזרה להם בהלוואות. לא, בתחילה הם קנו את הקרקע בכספם ואף אחד לא עזר להם. אבל מכיוון שהם היו סוציאליסטים והם לא יכולים להחזיק נכסי דלוניידה, הם נתנו במתנה את הקרקע לקרן הקיימת. ומאז האדמה שייכת לקרן הקיימת, מינהל מקרקעי ישראל. עד היום? עד היום. כשאנחנו הגענו שאתה נולדת ב-1926. איך נראתה שכונת בורחוב? איך אתה זוכר אותה? כמו קצה העולם, במרחק של 50-100 מטר מכאן היו כבר אוהלי הבדואים ופרברי הכפר סלמה. ומהצד הצפוני שלנו הירקון זרם, ובצד המערבי נחל מוסרר, שאת מימיו שתינו, היו מים זקי. והיה נחמד לחיות כאן. היה בית ספר, היה מוסדות? בתחילה למדנו בחדרים שונים. עד שכעבור 10 שנים, ב-1932, התחילו לבנות את בניין בית הספר, ואז באותה שנה בנו גם את בית הספר על הגבעה, בראש הגבעה, וגם 3 גני ילדים. זאת הייתה התחלה של הבנייה. איך קראו לבית ספר? בית ספר יסודי. יסודי בורחוב? עכשיו כבר קוראים לו בורחוב, אבל קוראים. אז לא היה צורך שזה היה בשכונת בורחוב. לא היה לו שם? לא, בית הספר היסודי. ובצורה כזאת למדנו בית ספר יסודי. כמה הייתם בכיתה למשל? אתה זוכר? אני חושב שהיינו בסביבות 25, משהו כזה. זאת אומרת, הייתה כבר אוכלוסייה פה. כן, כן. כשאני הייתי בכיתה א', כבר הייתה אוכלוסייה די גדולה. זה ב-1932. איך אתה יכול לאפיין את האוכלוסייה? איזו אוכלוסייה זאת הייתה? מי היו האנשים? בדרך כלל יוצאי אירופה, מזרח אירופה. והיה נחמד. כשאתה אומר היה נחמד, למה אתה מתכוון? מה היה הווי? מה עשיתם בתור ילדים? בתור ילדים, א', שיחקנו ברחוב. אפשר היה לשחק באופן חופשי, בלי דאגות, כי לא הייתה תנועה, לא היו כבישים. אני זוכר, היינו נהנים לראות שיירות של גמלים מביאים זיף-זיף או לבנייה מהים, מחוף הים, או קש, תבן, לבהמות.
לאוכל. ואנחנו היינו מתחרים בינינו מי יכול לרוץ בין רגלי הגמלים בזמן שהשיירה עוברת. היינו קצת ככה לפעמים שובבים, אז היינו מתירים גמל, את הגמל האחרון מהשיירה, והוא היה הערבי אחר כך בעל הגמלים, היה מחפש אותו, וברור שהוא היה מוצא אותו. אתה זוכר עוד פעילויות שהייתם עושים, טיולים או... היינו משחקים הרבה במשחקי ריצה, הקדרים באים, מחבואים, כל משחקי הילדות. היה ליד בית הספר שקע גדול באדמה, קינינו אותו אמפיתיאטרון, ושם באמת היו מופעים. המורה החביב שלנו, נשר, יצחק נשר, היה מלמד אותנו משחקים חופשים בצורה יוצאת מן הכלל באמפיתיאטרון, על המורדות שלו, ואני חושב שקיבלנו הרבה כושר גופני בצורה הזאת. שכונת בורחוב הייתה הסניף הגדול ביותר של הנוער העובד. בעצם זה היה הסניף הראשון מחוץ לעיר תל אביב, או יחד עם הסניף בתל אביב. איפה הוא היה? ממוקם מעל האמפיתיאטרון. על יד בית הספר. על יד הספר, ראש הגבעה. כן. אני זוכרת אותו. אוקיי. מה אתם עושים? היינו פועלים הרבה פעילויות, למשל כל יהודה לפדר היינו עולים לתל חי. מחנות ליום, יומיים, ואחר כך יותר, היינו מקימים אוהלים קטנים ונמצאים במחנות. היה הווי מצוין של פעילות. סיפרת שבבית היו שרים, היו מתארגנים מסיבות ומוזיקה. איזה מוזיקה זאת הייתה? מה הייתם שרים? כפי שאנחנו רואים בתמונה הזאת, אבא היה יושב ליד הפסנתר, ואם כי הוא מעולם לא למד לנגן בפסנתר, והיה לו חוש, הוא היה מוצא את ההרמוניה הנכונה ונותן ליווי לשירים בצורה קצובה ביותר, ויכלו לשיר וגם לרקוד. איזה שירים? אלה היו שירים? רוב השירים היו יבוא מרוסיה. שמות, אתה זוכר? חקוביאק, פולקה, קזצ'וק, ולס רוסי וכל הדברים האלה. והשאלה אם כדאי לספר גם עכשיו על מה שהיה עם אבא לפני כן. אפשר, חופשי. כן. כפי שאמרתי, אבא היה איש שמח. ב-1915 היה משבר ביישוב, כשהטורקים עמדו לגרש את כל אלה שאינם נתינים
שלהם עמדו לגרש אותם מארץ ישראל. והיישוב היה מדוכא מאוד. ואז אבא עם חברים הקימו את חבר טרס. זאת הייתה חבורה שעברה בין היישובים במושבות ובתל אביב והביאה את השמחה ליישוב. אתה זוכר מי עוד היו בקבוצה הזאת של חבר טרס? בקבוצה הזאת היו קרצ'בסקי, המורה למוזיקה, דושמן, המורה לעברית, סוסקין, הצלם, ועוד כמה חבר'ה נכבדים וטובים. והם באמת הביאו את השמחה והוציאו מדיכאון את היישוב בכל מיני מקומות. ב-1917 הטורקים גירשו את כל היהודים מתל אביב למושבות. כי הם חששו שאלה יהיו גיס חמישי וייכנס האנגלים. כן. ואיך התייחסו לשכונת בורחוב? מה? איך התייחסו לשכונת בורחוב, הטורקים? לא היו בעיות בשכונת בורחוב. כי ב-1920 הוקם ארגון ההגנה. והתחילו לאסוף נשק. ב-1922 ראו שמתאסף נשק ואין איפה להניח, להסתיר אותו. ואז החליטו לחפור סליק גדול, מחסן נשק גדול, ואיפה לעשות את זה? המנהיגות הייתה הרי מנהיגות פועלית. סוציאליסטית. ואז בשכונת הפועלים הראשונה זה הנוח ביותר. ואם בשכונת הפועלים, אז הטוב ביותר זה בית אלדמה, שהוא בית ציבורי כזה, שאף אחד לא עשוי לעלות בדעתו לחשוד שדווקא בבית כזה ציבורי יסתירו נשק. ואז חפרו מפקדי ההגנה בראשותו של יוסף אכט, מפקד ההגנה אז, אליהו גולום, החופרים והבונים היו שאול מאירוב, אביגור, יהודה שרטוק, המלכים, ואברהם עיקר מאביחיל. אלה חפרו את הסליק ויצקו את הקירות והתקרה, ומאז קיים הסליק פה בחצר. עדיין קיים? עדיין קיים. והוא פתוח, אפשר לבקר? אפשר לראות ולבקר. היה גם פרדס טייבר? שהיה בסליק, אתה יודע את זה משהו? אצל טייבר בפרדס לא היה סליק, אני חושב, כי יחיאל טייבר היה אחד מהאחראים לסליקים, והוא טיפל בסליקים. עוד סליק היה בבית משפחת ועדי, היום זה רחוב ז'בוטינסקי בגבעתיים, שם התחילו לחפור את הסליק, כשלא היה כבר מספיק מקום בסליק אלדמה, אז התחילו לחפור את הסליק של ואדי, ושם הכניסו את הנשק הנוסף. החשוב בסליק אלדמה היה זה שהוא היה בשימוש כל הזמן. כמעט מדי ערב היו מוציאים או מכניסים
כלי נשק, המחסנאי היה מנחם צדק, שהוא היה מטפל בכלי הנשק, בעיקר אחרי השימוש, והיה שומר על הדברים האלה, וזה נשמע בצורה יוצאת מן הכלל. אוקיי, אני רוצה לשאול, איך אתה זוכר, זאת אומרת, אתה כילד, את כל הפעילות של ההגנה, של הסליקי, מה אתה זוכר מזה? אני זוכר, הייתי בן 10 בערך, כן, ושמתי לב שכשמתאספים אנשים בערב, אצלנו, ונכנסים אחד אחד לבית עם פנים רציניים. שמתי לב שלפני זה אבא מטפל באורלוגין שתלוי פה על הקיר. פעם אחת, כשאבא לא היה בבית, לקחתי כיסא, עליתי, והתחלתי לחפש מה קורה באורלוגין. מצאתי פתח באורלוגין, שבו היה טמון אקדח קטן. מסתבר שאבא היה מוציא את האקדח הזה על מנת להשביע את חברי ההגנה שבאו להישבע להגנה. פה בבית אצלנו. שאלת על האקדח? מה? שאלת על האקדח, את אבא שלך? בהזדמנות אחרת שאלתי. זה היה... גם כן שמתי לב שיש איש אחד שבא אלינו הביתה לעיתים קרובות, ותמיד כשהוא בא, הוא היה יוצא עם אבא החוצה, ואבא היה אומר לנו, לילדים, תיכנסו עכשיו להכין שיעורים. וכאן כשבאים לבקר כיתות של ילדים, אני אומר להם, אז כשאבא היה אומר, תיכנסו להכין שיעורים, לא היו מתווכחים, אלא מבצעים מיד. לא טלוויזיה, לא משהו אחר. שיפריע לעניין. ושמתי לב פעם אחת כשאבא לא היה, בא האיש הזה, מנחם צדק, ושואל אותי, אבא בבית? אני אומר, לא. הוא יצא החוצה ונכנס למחסן שהיה בחצר. הייתי סקרן, רצתי לראות מה קורה במחסן בין הצדקים של העץ, של צריף העץ. ראיתי אותו מזיז את האופנה של אבא, מרים מכסה ונעלם מתוך האדמה. אז הבנתי שפה יש משהו סודי. וכשאבא חזר מהעבודה, סיפרתי לו, ואז הוא אומר לי, מהיום אתה שומר סוד. לא סיפרתי לאף אחד. שנתיים אחרי זה, כשהייתי בר מצווה, קיבלתי מתנה שובר גדול ויפה עם יונים. השובח היווה מעין ארובת אוויר, הצינור של השובח. ובצד השני של הסליק העמידו ברז גדול למים, אבל מים אף פעם לא היו בברז. זה היה פתח כניסת האוויר לסליק, והאוויר היה יוצא דרך ארובת השובח, וכך הנשק היה מתעברר ולא, ומתאים לשימוש כל הזמן.
השבח נמצא פה עד עכשיו? השבח נמצא על הירוק הזה. וביניכם הילדים לא היו דיבורים על, זה בדרך כלל מסקרן, ילדים צעירים, בנים בעיקר, כל הסודיות הזאת. כשאני הצטרפתי להגנה, הייתי בן 14 ב-1940, ואז גם קיבלתי מתנה אקדח, אני אראה לכם אותו תכף, וברור ש... הייתי סודי יותר מאשר מקודם. וגיל אחי חיפש פה ושם מה קורה, אבל לא תמיד תפס את העניין הזה. אבל שנתיים אחריי גם גיל הצטרף לגדודי הנוער של ההגנה. ובצורה כזאת היינו יוצאים לאימונים של ההגנה בשבתות למשל, כשאנחנו לבושים חולצת נוער עובד ועליה חולצת חקי של הגדנה, של ההגנה. לאחר האימונים של הגדנה היינו מורידים את חולצת החקי והולכים למועדון הנוער עובד לפעולה. מה היו הפעילויות בהגנה? מה הייתם עושים שם בגדודי הנוער? בגדודי הנוער למדו תרגילי שדה, תרגילי סדר ברור, אימונים במקל, כפ"פ, קרב פנים אל פנים, כלי נשק למדנו, וכך היינו יוצאים לטיולים, למסעות, למחנות, לכל הדברים האלה. יש לי שאלה, בתקופה הזאת הייתם ערים למה שקורה באירופה, עליית היטלר? לא, לדעתי לא הכניסו אותנו בכלל לעניינים האלה. אומנם באותה תקופה הגדולים התגייסו לצבא הבריטי ולבריגדה היהודית אחר כך. אנשים שהכרת? כן, חברים. כן? אני הייתי בין אלה שביקשו להצטרף גם כן לצבא הבריטי, אבל מכיוון שהיו לנו כבר תפקידים בהגנה, לא נתנו לנו ללכת לצבא הבריטי. אני בהגנה עברתי קורס הלכות ועסקתי בהלכות בהגנה. השתתפתם במבצעים ממשיים, או שזה היו רק אימונים? למשל, כשהייתה מגיעה אוניית עולים לחוף תל אביב, אז גם אם אנחנו היינו יורדים לחוף ומתערבבים עם העולים, כך שהבריטים לא ידעו מי עולה ומי תושב הארץ. בעצם לחימה עוד לא הייתה אז. ובמסגרת ההגנה לי לא יצא להילחם, אלא עסקתי בהלכות. ובהלכות עסקתי
כשהייתי בהגנה בעמק חפר בכפר חיים, הייתי, ריכזתי את תחנת ההלכות של עמק חפר. באיזה גיל זה היה? מה? באיזה גיל זה היה? זה היה כבר בגיל 18-19. אתה סיימת פה את הגימנסיה? סיימתי את גימנסיה הרצליה. כי אבא היה מורה שם, אז לא עלה לנו כסף בכלל. היינו רוכבים על אופניים לגימנסיה. ואז, כפי שאמרתי, בתור הלכותן, הייתי במקום. אני מבינה שכל האזור הזה של שכונת בורחו הייתה אזור של פועלים של סוציאליסטים. הייתם במגע גם עם אנשים אחרים, עם... היו פה רוויזיוניסטים, היו פה... היו רוויזיוניסטים, למשל בשכונה הייתה משפחה אחת רוויזיוניסטית, שאני הייתי חבר טוב של הילד, שלהם. היינו חברים מאוד טובים. היו ויכוחים? אידיאולוגיים? לא באופן מיוחד. לא באופן מיוחד. כי אני חושב, אנחנו היינו חזקים יותר. והם, המשפחה הזאת, לא שמה לב באופן מיוחד להתנצח או להתווכח. היו מקרים גם שמבחוץ באו ועיקו את מפקד הגוש, אבל ככה לא היו בעיות. איך היה, היה לכם התקלות עם ערבים למשל? לא היו תקריות, ערבים היו הרבה באים הנה, בעיקר למכור, להביא הנה דברי סחורות, דגים, מה? מסלמי? ערביי סלמי וגם ערביי ג'מוסים, מהצד הצפוני. הם היו מביאים דגים מהירקות, שהיו דגים, היו מביאים ירקות, היו כל מיני דברי אוכל. אתם הייתם הולכים לכפרים הערבים למשל? היינו מטיילים, אבל לא באופן מיוחד. הייתה... הרגשתם עוינות? הייתה עוינות? לא. גם לא בתקופה של המאורעות, אתה לא זוכר? לא. בתקופה של המאורעות לא, לא היינו נכנסים לכפרים, כילדים או כנערים. אנחנו מגיעים כבר לתקופה של, שבארץ מתחילה המתיחות, יש כבר ערב מלחמת יום העצמאות. מה אתה יכול לספר? אתה כבר יותר בוגר. איך אתם... השאיפה למדינה, להקמת מדינה, הייתה גדולה ורבה. ובעצם כל מאוויינו היו שתקום מדינת ישראל. מדינה, לא ידענו עוד איזו מדינה. ואני זוכר שב-29 בנובמבר אני הייתי בכפר יחזקאל, כי שם הייתה חג הכפר.
יום העלייה לקרקע. וביקשו ממני שאני אבוא לעזור להם בליווי השירה וריקודי העם. אני הגנתי באקורדיון. ובאתי לשם, עשינו חגיגה ערב יוצא מן הכלל. המדריכה של הריקודים הייתה טובה צימבל. זה היה גם כן מצוינת. והנה באמצע החגיגה בא מישהו וסיפר שהוא שמע ברדיו שהאומות המאוחדות מסכימות להקמת מדינה ליהודים. ובאופן ספונטני יצאנו כולנו לחצר בריקודים, בהורה בעיקר, עד שעות הבוקר. זה בעצם, הקמנו את המדינה בשמחה. לא היו אז בעיות, בתקופה ההיא, לא היו עדיין בעיות של קרב או תקלות. והשתדלו רק שיהיה שמח. מה שאתה זוכר בעצם שמחה, אתה לא זוכר את כל האירועים של הערבים, את ההתארגנויות, הליגיון הערבי, את ה... תראי, אני הייתי אז בתקופה ההיא נוצר. משטרת היישובים העבריים. והיינו מבקרים הרבה בכפרים ערביים, כי היו לנו בעצם גם ידידים מתוכם. לא, אני לא זוכר משהו מיוחד שהתרחש. מגיעות מירושלים, המופתי של ירושלים, המרד הערבי, לא זוכר. כן, זוכר את הבעיות של המופתים. לא, זה הגיע אליכם? זה היה חלק מה... חלק מידיעות שפרסמו ממקומות שונים בארץ, בעיקר מירושלים. אבל אני לא חושב שהיה כבר מתח כזה שלמשל הייתה סכנה, בעצם הייתה תקופה כבר שהבריטים עשו עוצר בדרכים והייתה סכנה די גדולה לצאת לכבישים כי אז היו נתקלים בערבים או ביודעי יודעי אבנים או ב... גם יותר מזה, אבל עוד לא הייתה, לא היה מתח. כן. גדול. אבל היית נותר איפה אמרת? בעמק חפר. בעמק חפר. שם לא היו בעיות של עם ערבים? לא. אז מה היה התפקיד של הנותרים? עצם העובדה שהיו נותרים. לא היו בעיות עם ערבים. הנוצרים בעצם היה להם שני תפקידים. תפקיד אחד כנוצרים, שומרים, ותפקיד שני, פעילים בהגנה. זאת אומרת, היו... תחת עיניהם של הבריטים מבצעים דברים כן נוצרים, אבל בעצם היו אלה דברים של ארגון ההגנה. שתי מה. אוקיי, היינו בפעילות של הנוצרים, שהיו גם פעילים בהגנה ועשו פעולות בעצם תחת מסווה
של נוטרים. איך היו היחסים שלכם עם הבריטים? היו הפגנות נגד הבריטים. אתה השתתפת בהפגנה כזאת? כן. כולם היו באים להפגנות, בעיקר חכה נגד הספר הלבן. הבריטים התחילו לחפש מחסני נשק. של היהודים. ואז אטמו את המחסן פה בתוך החדר ושמו מעל המכסה מרצפות והערובה והברז היו עברו למחסן לנשק. בשבת הגדולה, למשל, הם היו גם פה? חששו שהם יגיעו גם הנה. אבל הם כנראה לא העלו בדעתם שבמקום כזה ציבורי שיש בו הצגות בחצר, אני לא סיפרתי לכם על זה שאבא הקים במה בחצר. ספר. הוא לא הסתפק במסיבות שהיו בבית. אלא הוא אמר לעצמו, אם היישוב לא יכול להגיע, התושבים לא יכולים להגיע לתל אביב, לאירועי תרבות, אז נביא את האירועים אל, אל התושבים. ואז הוא הקים בעצמו במה גדולה, ומספסלים, מקום למסובנים ל-500 איש ועוד 300 מקומות לא מסומנים. הכל היה בין העצים של החצר בין עצי הפרי. והיו באים אליה להציג, הבימה, האוהל, המטאטא. איך קראו למקום? גם כן בית על דמה? חצר על דמה. חצר. אני אביא לכם. אני אראה לכם. מה? אחר כך אנחנו נראה את כל ה... כן. כן, אנחנו גם נצלם. אז... הבימה והמטאטא? האוהל, הבימה והמטאטא. והיו גם תזמורות שונות באו, וזמרים, ו... מופעים שונים היו. לילדים לא היה כסף. אז מה עשו הילדים? במקום שהיה כתוב מחיר הכרטיס, הם כתבו כרטיס חורים 5 דקות פחד. מה זאת אומרת? אתה פוחד 5 דקות, אבל אתה מתפלח לך. דרך החור שבגדר לחצר ורואה את ההצגה. אני רוצה לשאול עליך ועל אחיך גיל, ידוע עם האקורדיון שהולך לכל מקום, היה הולך ומשמח אנשים. איפה אתם הייתם בפעילות הזאת? אתם למדתם מוזיקה? אנחנו למדנו מוזיקה, למדנו גם פסנתר, גם כינור, ובחרנו בסוף יותר אקורדיון, כי זה היה כלי שיכולנו ביתר שאת לשמח את היישוב. למשל, הדוד מדרום אפריקה בא לבקר פה בארץ ושאל מה המתנה שהילדים רוצים שהוא יביא. ואנחנו שנינו כתבנו אקורדיון
ואז הוא הביא לנו אקורדיון, הטוב ביותר שהיה אז, ומאז בעצם התחלנו לנגן באקורדיון. שניכם היה לכם אקורדיון אחד או ש... לא, זהו. אני כבר הייתי אז בנוטרות, ואז בכסף שקיבלתי מהנוטרות, עזרתי להורים לקנות אקורדיון נוסף לגיל. וגיל באותה תקופה כבר יצא גם כן להכשרת הפלמ"ח. ואז הוא בצפון ואני בדרום, אני הייתי בגבעתי, הוא עשה שמח בצפון, אני עשיתי שמח בדרום. כיסיתם את כל הארץ. יש לי שאלה לגבי יחס לדת, היו חיים דתיים גם? כי אני יודעת שכולם היו חילוניים ו... רובם היו חילוניים. בין הזקנים, ההורים, היו גם כאלה ששמרו מסורת. אצלכם בבית? אצלנו בבית אף אחד. הסבתא, היא הייתה גרה אצל הדודה. אבל גם כן לא שמרו באופן מיוחד. חגים למשל, חגים יהודיים. אני אמרתי פעם לרב של גבעתיים, שבעצם המשפחה שלנו חוגגת את חגי ישראל יותר טוב מכולם. אנחנו בערב מתיישבים כל המשפחה יחד, שרים יחד. בליווי אקורדיון או בליווי פסנתר ומציינים את החג. אז הוא אמר, זאת גם כן דרך. אמא שלכם גם הייתה חילונית? כאילו קשורה למוזיקה? אמא שרה במקהלת הפועלים. מבחינת ביצוע מוזיקלי וכך הלאה, פחות מאיתנו, אבל הייתה משתתפת בכל האירועים. ודיצה גם? דיצה גם, כן, כן. התקשרה איתכם? היא נגנה גם? דיצה לא... היא התחילה ללמוד לנגן, אבל... הפסיקה. ואיך אחרי הריקודים והאורה הסוערת אחרי כ"ט בנובמבר, מה אתה יכול לספר? מה התרחש? אז הוחזרתי להגנה ונשלחתי לדרום. הייתי בגדוד 53 בגבעתי, ובעצם כל המבצעים שהגדוד עשה, נטלתי בהם חלק. למשל מבצע חסידה, זה היה מבצע שאווירון הביא נשק לצה"ל ונחת בבית דרס על יד מטה הגדוד שלנו. נחת באמצע הלילה, הורדנו מהר את כלי הנשק והעברנו אותם למקומות הדרושים וניקינו את השטח כאילו לא היה שם שום דבר. ולמחרת בבוקר כשהערבים הודיעו לבריטים שפה הייתה תנועה אווירית, הבריטים באו ולא מצאו כלום. ובצורה כזאת
אני אחר כך נשלחתי לקיבוץ נגבה לעזור שם ללחותנים, לבצע יחד איתם. ואחרי הקרב הגדול על הקיבוץ, כשהמצרים ניסו לתקוף את נגבה בטנקים, שריונים וחיל רגלי, והגיעו, פרצו את הגדרות, אבל נסוגו. ואז באותו לילה, אחרי שהובלנו לקבורה את המתים, אלה שנהרגו, ואחרי ששיירה נכנסה והוציאה את הפצועים והעבירה אותם לבית החולים, עשיתי שיעור במשק בין החורבות. בעצם לא היה בית אחד שלם, לא היה. ופתאום גיליתי את הפסנתר ליד אחד הקירות. התיישבתי והתחלתי לנגן, ודיגנתי שירים שנהגנו אז לשיר. איזה שירים? למשל,